בגדים יפים לכבוד שבת. אפשר לצחצח ולנקות ולקשט בפרחים לכבוד שבת. ואפשר גם להכין מטעמים לכבוד שבת. כך היה עושה. כך היה עושה איש אחד שקראו לו. איך קראו לו? יוסף מוקיר שבת. אני כל כך אוהב את השבת. כל השבת רק יוסף בכל עבודה קשה. אכל ממש קצת. הוא יש לי ארוחת צהריים, אני אוכל זית. זה מספיק לי. אבל ביום ולמד בגדים מאוד פשוטים. אבל בכל יום שישי היה הולך אל השוק וקונה שם. ראה מה זה הסלים. אני אלך אל השוק לקנות דברים בשבת. הוא קנה את המטעמים הטובים ביותר, בחר את הירקות, הפירות והאכלות הטריות ביותר, ותמיד הוא אמר, השבת כל כך יקרה לי. אני כל כך אוהב את השבת. אני אקנה את הדברים הכי טובים בשביל השבת. כך היה אותו יוסף מוקיר שבת. באותה העיר שבה היה גר יוסף, גר עוד איש אחד. הוא היה איש עשיר. מי איש עשיר? לא היה איש עשיר ממנו בכל העיר כולה. יש לי המון כסף. ואפילו הייתה לו אבן אחת מאוד יקרה שקראו לה מרגלית. הנה המרגלית שלי. מה יעשה בה? אבן טובה ויקרה שאין ממנה בכל המדינה. זו האבן הכי טובה במדינה. אבל הוא רצה לשמור עליה שאף אחד לא ייקח. איפה אשמור את זה? אני יודע. במקום הכי טוב. מעל ראשי. אני אשים את זה בכובעי. וככה אף אחד לא יוכל לקחת לי. וכדי שלא יגנבו אותה, תפר אותו האיש העשיר את אבן המרגלית בתוך כובעו. יום אחד הלך לטייל אותו איש עשיר. אני מטייל. וכשעבר האיש העשיר ליד הגשר, ליד הנהר, פתאום הייתה רוח גדולה שהעיפה לו את הכובע ואת האבן היקרה. צעק האיש העשיר ואמר, האבן שלי נפלה לנהר, כיצד אמצא אותה? הכובע שלי, הכובע שלי. כולם חיפשו את הכובע ואת המרגלית, אבל לא מצאו אותה. כי מה קרה לה? מי בלה אותה? אריה. מי בלה אותה? הדג בלה אותה. תראו את הדג. תראו, הוא בלה, הנה זה הדג והוא בלה אותה. איזה דג גדול. ביום שישי אחד בבוקר קם לו הדייג והלך לדוג דגים לכבוד שבת. דג, דג, דגים. רגע, זהו, דג, דגים. דג את הדג ומכר אותו. עוד לא, ומכר אותו אל השוק. זה השוק. והנה הגיע יום שישי, ויוסף שכל כך אוהב את השבת. היום יום שישי, עוד מעט שבת, ואני כל כך אוהב את השבת. אני אלך לקנות את הדברים הכי טובים בשביל השבת. אני כבר לא אכלתי שבוע, אבל שבת, לשבת אני אקנה את הדברים הכי טובים. אבל אין לי זמן, אני חייב למהר.
רק היום, מלפפון בחצי שקל. חצי מלפפון, חצי מחיר. חצי שקל? כן. לכבוד השבת, אני ארצה את המלפפון הכי טוב שיש לך. יש לי מלפפון שלהם בשלושה שקלים. שלושה שקלים? לכבוד השבת? זה כדאי? והנה ביום שישי אחד, יוסף מוקיר שבת הלך אל השוק. זה היה ממש לפני כניסת שבת. אני חייב למהר. שאל יוסף מוקיר שבת כמה עולה הדג, היחיד שנשאר בשוק. תאמר לי, אדוני, אני רואה שאין דגים אחרים ועוד לא הצלחתי לקנות אוכל עבור שבת. כמה עולה הדג הזה? זה הדג האחרון שנותר לי. על כן מחירו יקר. אין דבר יקר מדי בשביל שבת המלכה, אמר יוסף. בשביל שבת המלכה? אין דבר יקר. תן לי את כספך. כמה זה עולה? כמה זה עולה, אדוני? כמה זה עולה? שלושה זוזים. שלושה זוזים? זה כל הכסף שיש לי. זה הדג האחרון שלי. אבל אם אני לא אקנה, אם אני לא אקנה את הדג, אז לא יהיה אוכל עבור השבת? אז מה אני אעשה? לקנות או לא לקנות? מה אתם אומרים? צריך לקנות את הדג? לא! ומה הוא יכין לשבת אם הוא לא יקנה? אין לו, רק בחצי מלפפון. נכון. מלפפון זה לא מספיק בשביל השבת. אצטרך לקנות את הדג, אפילו שזה כל הכסף שיש לי, אבל אני כל כך אוהב את השבת. אז אני אקנה את הדג. טוב, יש לי שלושה רובלים. זוזים. אני אתן לך. תודה רבה, ואני אקח את הדג. הלך יוסף לביתו והגיע לשולחן השבת. של אשתו. היי, איפה? סטניה! הבאתי דג עבור השבת! והנה, כאשר פתח יוסף את הדג כדי להכין להתחיל לבשל אותו, כל הבית התמלא. נפתח אותו פה ואני אנקה אותו פה. הוא מצא שם בפנים את האבן היקרה! מרגלית בתוך הדג? אני איש עשיר! בבטן הדג הייתה מונחת אבן נוצצת. ומאז, וכך השיבה לו השבת, כגמולו. יוסף כל כך אהב את השבת, והשבת אהבה אותו. ומאז הפך יוסף, מוקיר שבת, לאיש עשיר, שעשה רק מעשים טובים לכל האנשים. שבת שלום.